אנחנו שיעור פילאטיס היום, אנחנו ללא אביזרים, אבל אם אהבתם את שבוע שעבר עם הכיסא, אז זה יהיה טוב באותה מידה, לא פחות, אני מבטיחה לכם. אני מקווה שאתם רואים, יש לנו הרבה אור שמש, אז אני לא מוסיפה לכם ככה אור נוסף. אם אתם בכל זאת רוצים, תכתבו ונציץ. פיסוק רוחב אגן, להשריש את הכפות רגליים לתוך הקרקע. כיפוף קל של הברכיים, שאיפה. לקחת הרבה אוויר, לצמוח, get up. פוש. לצמוח ולהרים את הצלעות, לנתק אותם מהאגן. אצבעות של הידיים פרוסות, פוש, תקרה. לדחוף קיר. להרגיש מתח וזרם חשמל ממש באצבעות וכף יד. פעמיים נוספות, שאיפה. לצמוח עד התקרה. תישארו שנייה כאן, תורידו את הזנב, תאספו את הבטן פנימה ולמעלה במקום... ולהרים עוד את הצלעות מהחלק האחורי למעלה. פוש. להוריד כתפיים, הרבה מתח בלקיחת אוויר. לא סתם אנחנו מתחילים עם זה כל שיעור. פעם הבא תישארו למעלה, להרים דרך הצלעות בחלק האחורי. שלבו את האגודלים רגע. סטרץ'. וכל האגודל מושך לכיוון שלו, אצבעות פורסות. והידיים כל הזמן רוצות ללכת לאחור, לשקוע לקרקע. שתי כפות רגליים, נשיפה, סטרץ'. פוש. שימו לב, שני צידי הגוף ארוכים וצד שני נשיפה. תרגיש שנשיפה מפנה מקום לתנועה, קודם להוציא אוויר ואז סי של הסטרץ', סי של נשיפה. יד ימין מאוד ארוכה ועכשיו צד שמאל מאוד ארוך. להישאר כאן, האגודלים עדיין מושכים החוצה. לצמוח בהוצאת האוויר. ידיים ידחפו את האוויר קדימה והצידה, והגב העליון יתנגד לאחור, זנב ימשוך קדימה. ידיים ועצם הזנב ימשכו קדימה, אגן מגולגל פנימה, וגט אפ, שאיפה. נשיפה, גב עגול. גט אפ. שאיפה עוד פעמיים, נשיפה. All we got. ולעלות. Get up. Push. אנחנו נפריד את האצבעות. ניקח את זה מאחורינו. כף אל כף, גב, עגול. לקחת את הזנב ואת הגב התחתון קדימה ולדחוף את השכמות לאחור. זה ממש דוחף כנגד הידיים. ולמעלה. יש. פלקס. פוש לדחוף קיר, אצבעות ממש וכף יד בפלקס ממש. מעגלים קטנים מתוך השכמות, לא מתוך הכתפיים, שימו לב. זה הכתפיים וזה מהר מאוד מתעייף, מתוך השכמות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, כיוון שני. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. יד אחת תתברג פנימה מאוד ויד שנייה החוצה מאוד. יש ממש תחושת סחיטה. מכונת כביסה חדשה על 1,000 סיבובים. 1, 2, 3. נהדרים. 4, 5, 6. לא סתם. שחיתה. 7, 8. יופי, סיבובי כתפיים לאחור. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1, ראש סיבוב. צעד, רגע, לא למהר, דאון. סיבוב. שני צידי הצוואר הקדמי והאחורי מאוד ארוכים, אני לא זורקת, ואני גם לא נשארת כאן, אני מעריכה את זה, מעריכה את זה. וסיבוב. וצעד שני. חימום קל. מצוין, סיבוב. אנחנו עוברים פלג גוף תחתון, כיפוף קל של הברכיים. לשקוע קצת יותר. לוקחים את הידיים אל השקעים של הגב, ואנחנו ממשיכים אל הסירקל של קערת האגן. אני לא נותנת גם לצלעות להסתובב כמעט, אני מזיזה את הקערה. לא רק את הרגליים ולא את הפלג גוף עליון, את זה. וזה גורר תזוזה גם של פלג גוף עליון קצת וגם של פלג גוף תחתון. ולהזיז גב, עוד 4. 3, להרגיש את מפרקי הירך.
קצת סטרץ' כיוון שני. 1 2 3 4 7 8. מצוין, יופי. אנחנו לוקחים פיסוק רחב, פיסוק יחסית רחב, כן? כל מה שאתם יכולים לעשות בלי להחליק, ואנחנו פשוט חוליה חוליה נתאפס למטה. אם אתם מרגישים שאתם מחליקים עם הגרביים, תעשו את זה בלי הגרביים. הנה אני מחליקה ונעשה את זה בלי. בסדר? לא להחליק בבית, חשוב, בטיחות. אתם מניחים את הידיים. ואם אתם לא מגיעים עם הידיים, או שקחו עוד קצת פיסוק, פיסוק כזה שמאפשר לידיים להגיע, או לשים פה איזשהו ספר בלוק, כמו שעשינו אתמול בערב, ועכשיו תנו לפלג ופליון להיות כבד, לא להחזיק את זה כאן. אמצע הדרך, אלא לתת לזה ליפול. נשיפה. האמיצים שלנו יבדקו אם אפשר להניח גם את המרפיקים, אבל זה לא חובה. בסדר? אם אני אומרת איזושהי אופציה, זה לא אומר שאתם צריכים לבצע אותה. ברך, כיפוף, אאוט. להוביל את הברך, משקל קצת עובר אלה, לכיוון הזרת, לא ליפול אל הבעונות, אל האצבעות הגדולות. ברך החוצה. ברך החוצה. ברך החוצה. ברך החוצה. I like you. ברך, לפתוח את האגן, להזיז את שרירי המפסה. להניח כל יד, לתת לראש להיות מאוד כבד, לא לפחד. מי שיש איזשהו עניין של סחרחורת, לשים מאחוריכם כיסא. להיות בסביבת כיסא, ואפשר לעשות את זה כמו שעשינו קודם, בישיבה על כיסא, ולהרים את עצמכם. או להישען עם הישבן לכיוון הקיר. בסדר? זה מה שאתם יכולים לעשות. להישאר שנייה פה, ניקח את הידיים, נשלב מאחורינו, נרחיק אותם מהגוף. לא, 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 לא. להישאר 8, 7, משקל קצת עובר מרגל לרגל, 4, 3, 2, לשחרר ידיים, לשוב. אנחנו נפנה לצד ימין שלכם, ברך ימין מעל העקב, אני לא נותנת לזה לגלוש, עקב ימין חזק לתוך הרצפה, אני מקווה שאתם רואים. יש? ואם אתם צריכים להגביה את עצמכם פה ולא מגיעים, אז לשים פה איזושהי הגבה. ברך, עקב. מזכירה לכם לא לקרוס לשם, אני מתחילה לדחוף. לנסוע עם רגל שמאל, עם רגל אחורית שלי, אחורה. ונשארים כאן בלנג' נמוך. Open, stretch. למעלה. לרדת. Open. ליפוף. לפתוח כתף ימי. וסטרץ' נשיפה. להאריך עוד את רגל שמאל, את הרגל האחורית שלכם, חבר'ס. קחו את יד ימין שלכם. ונשיפה דאון, בוקר. לפתוח מרפק. להוריד מרפק לכיוון הרצפה. עוד פעמיים כאלה, לא קל. נשיפה. להוריד מרפק, ברך עקב או אפילו קצת מאחור. לא לקרוס, להניח ידיים, להניח את הברך האחורית. את שמאל בנקודה הכי רחוקה שיש. לשחרר את הכף רגל, להפוך אצבעות. מי שיש רגישות בברך, אתם מניחים איזושהי קרית או מגבת מקופלת מתחת לברך. להישאר כאן כיפוף. ראש כבד. יש? מה שלומכם חברים על הבוקר? מתחילים להתחמם. תישארו כאן. אם עושים את זה בבוקר יותר קל אחר כך להשחיל יד. להניח ראש מטה. נה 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 נה. להחזיק 8, 7. לנשום לתוך המתיחה. 6 5 4 3 2 1. יופי, עלייה. רגל, נעיצה. אפ. להחזיק את עצמכם, לא לקרוס. דרך הפיסוק לעבור לצד שני. זה דברים שקשה לעשות כי השרירים האלה מאוד רוצים להתקצר, ודווקא בגלל זה אתם רוצים לשמר את האורך שלהם ולעבוד על האורך. ברך שמאל מעל העקב. תשימו לב, אני לא נותנת לזה להיות. אתם יודעים את זה. עקב לתוך הרצפה, לא נותנת לו להתנתק. מתחילה לנסוע עם רגל ימין שלכם לאחור.
עד שאנחנו בלואו לאנג' לתת לאגן להיות מאוד נמוך וכבד. ואופן שאיפה. נשיפה. יש. שאיפה ליפוף. יד אגן לפתוח את כל צד שמאל שלכם למעלה לתת. לקחת אוויר, טוויסט, אפילו טוויסט קצת באגן ימין. ויד. אין. ואוט, פתיחה. ואין, מרפק נמוך. אוט, פתיחה. אין, מרפק לכיוון הרצפה ואוט, לפתוח. אין, להניח ידיים, להניח ברך הכי רחוק שיש. לא לשוב עם המשקל לאחור, האגן נופל קדימה. לכיוון הרגל האחורית, סליחה, קדמית, קדמית, קדמית. להפוך את האצבעות. אתם נשארים כאן. רואים? טוב, שומעים טוב? סטיי, מי שרוצה. מניח מרפק אחד, שניים, משחיל יד, להחזיק כאן שמונה, שבע, שש, איי, ארבע, שלוש, שתיים, אחת יד, ועוד יד. ועלינו, אנחנו לוקחים פיסוק די רחב בין הברכיים וכפות הרגליים. כן? והוא מקביל, לא צפרדע, מקביל. סיט בק, לטפס עם הידיים קדימה. למתוח את הידיים קדימה, לגרוף את הרצפה לפניכם ולמשוך את הזנב לאחור. אנחנו מתחילים לעבור מתחת לגדר דמיונית. ידיים, רצפה, סנטר, עצם החזה, וופ. אפשר טיפה לצמצם פיסוק אם רוצים. נשארנו כאן. לגרור את עצמכם על הרצפה, לצאת למעלה, אגן דוחף למעלה, לא לקרוס לכתפיים, להידחף. צוואר ארוך, כתפיים לוחצות למטה, אוזניים למעלה, ולהתאסף. ובגב ארוך וקצת עגול ללכת לאחור. יש. מי שקשה לו לעבור את הרצפה, אם יש מישהי בהיריון או מישהי בעיה בגב, אתם עושים את זה כאן. קטן יותר, לא קרה שום דבר. כן? אותו דבר. כל עוד עמוד השדרה זז, עשינו זאת. פיסוק. להיות כאן בפיסוק זה מאוד נוח. לאפשר לצלעות ולכל פלג ופיליון ליפול בין שתי המפסעות. וחוליה, חוליה, להתחיל לעבור. קדימה. אנחנו מתחילים צוואר, גב עליון, הופ. יצאנו. לא לעשות את זה, חברים. תת לאגן לבוא קדימה. עצם הזנב, זה נופל למטה וקדימה. אני לא נותנת פה לגב להיות בקשת שהיא ללא שליטה. יש פה קשת, אבל עצם הזנב רוצה להתגלגל למטה, לא לאחור. זאת אומרת, למטה זה זה וזה. עצם הזנב לשם. זאת אומרת, צריך לקבץ טוסיק. אני לא עושה את זה בלי שליטה, לא מרפא את יש כאן. ולמעלה עוד פעמיים כאלה. גב ארוך. לעבור. למעלה. מבט פנימה. הראש פנימה. ולשוב. סטרץ' בהכל. הכל מתחמם ומתעורר לתנועה. תישארו בבקשה כאן. בתוך המצב של המנוחה, מזכירה לכם פיסוק. לעבור עם שתי ידיים. צד ימין. יד שמאל שלכם אוחזת חזק ברצפה. והכי ארוכה שיש, לנסות רגע להניח את יד שמאל ולתפוס יד ימין. כאחיזה, למשוך הגן קצת שמאלה, כמה שניתן. לעבור לצד שמאל. יד ימין מאוד ארוכה והיא תופסת את יד שמאל. מצוין, עלינו למעלה. נתיישב בחלק הקדמי של המזרון, חברים. מה שלומכם? רגליים ארוכות, roll up, roll down. מזכירה לכם מי שצריך כיפוף קל של הברכיים ופיסוק, מי שרוצה לעבוד יותר קשה מצמיד את הרגליים לגמרי, מי שרוצה אתגר שם רגל מעל רגל ובצורה כזאת עולה ללא קפיצה. העלייה והירידה באופן מאוד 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 חלק, שימו לב. רגע, אם הרמקול לא יפריע לך, אז אני גם אעשה אתכם. אנחנו עולים ויורדים אל הרצפה, חוליה אחר חוליה. לחפש את עצמות הישיבה, פלקס. להוציא אוויר, לגלגל זנב.
דרך שלושת הנקודות, בטן תחתונה, קו המפסע, מי שזה מעכב אותו אגב פשוט צאו לדרך כבר אם אתם יודעים על מה מדובר, לאסוף את הצלעות והבסיס של הצוואר, הכל מתעגל פנימה, הגענו, לקחת אוויר, עכשיו איך עולים, שאיפה, עלינו חצי דרך, בלי לדחוף לחץ, אם אנחנו דוחפים את האוויר בעלייה, לא יוצא מזה שום דבר טוב, אני מתחילה לנשוף, ואז stretch יש, לרדת 8 פעמים, roll up, roll down, אם יש קשת להוסיף פה כיפוף קל בגב, בברכיים, אם יש קשת גדולה בגב התחתון להוסיף, ונשיף עוד ארבע, stretch קדימה היום, מי שרוצה להצמיד כן, מי שיש קשת, כמוני, אני ליבי איתכם, זה לא כיף. פעם אחרונה. וסטרץ' גדול קדימה. להדק את הבטן פנימה, שימו לב, לשאוב את הפופיק פנימה, ספיין סטרץ', ידיים ימשכו קדימה וגב אחורה. אני לא נופלת לא אחורה, לא קדימה, צלעות מעל האגן בדיוק. ממש כמו שכבות כאלה, לא פה, לא פה, שואבת בטן פנימה, מקבצת את הטוסיק, טינג, יושבת על קוצים, קפצו את הטוסיק ותרימו את עצמכם, יש, להדק את המרכז חזק, למשוך ידיים, איסוף, ממש לעשות פה חלל ריק, להתרומם למעלה, להשלים סיבוב של הידיים, לאחור, להניח ידיים, אצבעות אחור, שתי אופציות, או שאתם עושים את זה עם כפות רגליים על הרצפה, ברכיים כפופות, או עם רגליים ישרות. אני אתחיל דווקא מהוורסיה קצת יותר קשה. לגלגל את עצם הזנב קדימה, לאסוף את שרירי הבטן. Back support, עלינו. בטן פנימה. לא לשפוך את הצלעות, מבט קדימה, ואז אני קצת משוויצה עם הטוסיק לאחור בחזור. חוזרת. מי שרוצה לעשות את זה כאן, לגלגל זנב. עלייה. זה לא נעים ליד, כן, אבל אתם צריכים ללמוד לעשות את זה. אם אתם אף פעם לא תעשו אותו, אתם אף פעם לא תתרגלו לזה. אלא אם כן, יש איזשהו עניין ממש חריף בפרק אף יד. דבר נוסף, מי שיכול לסובב את האצבעות קדימה, מה טוב. מי שחייב אחור, אחור, אבל מי שיכול לקחת את זה קדימה, יש לנו רק עוד פעמיים של הדבר הזה. אני אעשה לסירוגין ואתם בוחרים בוורסיה שמתאימה לכם, בטן פנימה גלגול. עלייה. אגן, ופעם נוספת, אחרון, מה שלומכם? כן, זרימה של התנועה, לא להיתקע, לא להיתקע, לא להיתקע. ואנחנו עושים ככה, תופסים מתחת לקו הברך, יורדים חוליה חוליה עד לקו השכמות בלבד. Hold on, רק לקו הברך, לקו השכמות, סליחה. single leg stretch, flex, אני תופסת היום מאחור בצורה כזאת, לא את הברכיים אלא מתחת, אני רוצה stretch, אף אל הברך, one, two, תוך כדי שאתם עושים את זה, אתם אוספים את הפופיק פנימה לעמוד שדרה, מנסים שהשפיצים של השכמות יהיו באוויר, אני כאן, לא מתוך הכתפיים והסנטר, להוריד כתפיים וסנטר נשאר עם רווח קל, שק, שמונה, שבע, שרירי בטן מעלים אתכם למעלה, למעלה. טה, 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 עוד ארבע בונוס כמו שאתם רגילים. אני לוחצת את השוק והברך אליי, אני לא סתם נוגעת פה. לא, כן, אף לברך. ברך לאף, פעמיים, עוד פעמיים, דאבל. דאבל, לה, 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 להוריד ראש. נפרוס את הידיים לצדדים. היום אנחנו קלאסי. ברכיים לצד אחד. ברכיים לצד אחד, יופי. טוויסט, סטרץ'. יד אחורית, תעשה פוש דרך הפלקס. תעשו פלקס בכף יד ותדחפו לאחור. וברכיים יעברו לצד שני, מחו את הרמקול. לא, אפילו לא מחנו רמקול. מבט לצד שני. יד דוחפת אחורה.
יופי, אם אתם עושים והם כיף לכם, תכתבו. אנחנו אוהבים פרגון. אנחנו אוהבים לדעת שאתם שם. תתפסו ברך אחת אליכם, ותאריכו רגע את הרגל השנייה. פלקס ברגל התחתונה. אורך שנייה לתת למפרקי ירך ולאגן להסתדר. אולי מתח יורד. אני תופסת עם כף רגל את הברך מאחור. אתם רואים? מאחור. וטוויסט, אני נותנת לברך הזאת לגעת ברצפה. ואז אני שוב פותחת. ותחזיקו את זה ממש כמו נעילה. אם מישהו עשה את זה פעם בפיזיותרפיה, ואז הגב השמיע... ואופ, עדיף לא להגיע לשם. רגל שנייה, ברך. קודם כל ללחוץ ברך אליכם, אופ. אני נועלת. מאחורי הברך. כף רגל נועלת מאחורי הברך פשוט. ולהניח את הברך הזאת לרצפה, משם לפתוח. שאיפה. נשיפה. בנשיפה עוד ללחוץ את הברך לרצפה. לתת לכלוב הצלעות להתרוקן בלחץ, ממש להישאר בלי אוויר. עלינו למעלה, straight leg, ואנחנו נמשיך ממנו לאיזשהו משהו. פלקס, רגל אליכם, עולים הכי גבוה, מוציאים את השפיצים של השכמות החוצה. אני לא נשענת על השכמות, אני נדחפת ממש מהצלעות כבר. תה, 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 בטן אסופה, פנימה, פנימה, לא להתאמץ בצוואר בכלל. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, מבט ברכיים, שתיים, אחת, שימו לב. אני מכופפת רגל אחת, הופ, עולה כאן. מחליפה רגליים, הופ, מתקפלת. זה לא משנה אם זה שתי רגליים או אם זה רגל אחת. מה שמשנה, בלמעלה אני בבלנס, מטפסת על הרגל, מיישרת את הרגל השנייה, עושה מפעול, כזה שלא דופק את הגב, מתגלגלת. הופ, עולה, אפשר לעלות פה, בואו נחליט שעולים פה, מחליפה את הרגליים. עולה, החלפה, עד השכמות, שימו לב, גם כשיש קשת, כן, אפשרי פה גלגול כזה שזה יעבור חלק, זה מאוד עוזר לנו, אני מחליפה, תוך כדי הפתיחה, לרדת בשליטה, זה אשליה של גלגול, כן, אני יורדת, ואז אני דוחפת את עצמי למעלה, אין, ועוד ארבע. עוד שלוש. בטן עובדת חזק. שתיים. אחת. ותישארו כאן למעלה בבלנס, כפות הרגליים באוויר. באוויר. לתפוס. להחזיק. למצוא את השיווי משקל, להחזיק שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש. קפה, שתיים, פתיחה, סגירה, פתיחה, הרבה ריכוס, סגירה, ספרו משהו מעניין, פתיחה עוד ארבע, שלוש, do it, do it, do it, שתיים, אחת, זהו. יופי, לתפוס, לרדת חוליה, חוליה, כף יד אל כף יד, מתחת לראש הגודלים והשקעים של הצוואר. רגליים, 90, 90, chest lift up, לרדת down, chest lift, שימו לב למרפיקים ולידיים, הראש מאורסל בידיים, בחלק הכי אחורי של הגולגולת, הגודלים תומכים בחיבור של הראש והצוואר, והראש מורגש כבד, כמו כרוב לתוך הידיים, והוא לא עושה שום תנועה לבד, yes, הוא לא עושה את זה. אם אני רואה אתכם מסנטר קדימה, אני יודעת ש... וזה בצוואר, לא. הוא נח, הוא גם לא עושה את זה. כן? הוא כמקשה אחת עם הידיים. הוא לוחץ לידיים, והן רוצות באופן טבעי... אופ, סליחה. הן רוצות באופן טבעי להיסגר, כי אם משהו כבד ישקע, אני אסגור על זה.
נכון? אבל אני שומרת את זה באיזושהי זווית. וזה היופי, ראש כבד, והמרפקים בחצי פתיחה, להצמיד את הברכיים, chest lift up, פופיק פנימה לעמוד שדרה. לכווץ בתחושת התאפקות, קרקעית האגן. סוגרים, שרירים פנימיים, שרירי המפסעה. מקובצים ולוחצים חזק אחד על השני. כל עלייה מכווצת את דופן האגן לצלעות. דוחפת את כל מה שיש שם לצלעות. לא נותנת לזה להידחס קדימה אל הדופן. עוד הארבע. שלוש. ברכיים צמודות מזכירה לכם ו-90-90. לא ליפול לשום כיוון. פעם אחרונה. לשמר 90 ברגל ימין שלכם ולדבול את הרגל בשלולית דמיונית. בברך יש 90. קשה, קשה, לא קל. לטבול. עד מתי? לעבוד. זאת בדיוק העבודה, חבר'ס. עלייה למעלה. זה אסוף. כן? לא בקווץ', לא נשפך קדימה. כזה. 90 כאן. וטבילה, בלי לישן לשכמות, אני טובלת רק מהירך, רק מכאן, רק הזווית הזאת משתנה. פה כלום, אני לא עושה את זה. זה מקשה אחת, עוד ארבע. עוד שלוש. להחזיק את הראש, שתיים. אחת, עוד קצת לעלות עם פלג ופליון. צ'יינג', צ'יינג', ישר, ישר, תה, תה, ידיים, קדימה ופוש. פוש, פוש, you can do it. 5, 6, 7, 8. אני לוקחת ידיים. טוויסט. לוקחת, בואו ניקח את יד ימין שלכם לאחור. כן, יד ימין. וברך ימין כפופה, מרפק שמאל. ומכאן. בטוויסט. עלייה, 1, 2, 3. קשה. 4, יופי. 5, 6, 7. לרדת, שנייה החלפה של הכל. טוויסט ימינה, סליחה, שמאלה עכשיו. יש, טוויסט שמאלה. ויד שמאל, 1, 2, 3. הכל עולה, 4, הכל עובד, 5. עובד, good, it's working. 7, 8, ולרדת. וואו! יופי, אנחנו רגע אחד ניקח את שתי הברכיים אלינו לשחרר גב. מצוין. רגל אחת עולה למעלה, leg circles, קודם כל פלקס פוינט, כף רגל פלקס ופוינט גם מהבנות וגם מהקרסול. אתם עושים 8, 7, אפשר להחזיק פה עם הידיים, אפשר פה, 4, 3, האצבעות של הרגל העמידה על הרצפה. לפעמים מרימים אותם מרוב לחץ, לתפוס. 2 circles, 1. Big circles, גם קרסון וגם אצבעות, לא שטחי. Big. 4, 3, 2, כיוון שני, and 1, 2, 3, 4. מצוין, בואו רק נראה שאתם באמת כאן. שהכל טוב, כן, אתם תספרו לי שהכל טוב. 7, 8, איפה אתם? או, יופי, אתם פה, אתם פה, אתם פה, מהמם, מהמם. כל הכבוד, חברים, תמשיכו. אנחנו ממשיכים אל הסיבוב, לאן הלכה המוזיקה? תכף ותוקן. אנחנו ממשיכים עם leg circle, שימרו לכם כיפוף קל. אפשר גם למתוח, אבל מאוד קשה, אפשר זווית קטנה. לא מאוד גדולה, זה באמצע. את הרגל הזאת אפשר או להעמיד או להאריך. ואני לוחצת עם הכפות ידיים את הרצפה, משחררת את העיגולים של הכתפיים. קצת פותחת את זה, אני נותנת לשני סיבובים שונים להיות. תסתכלו טוב. פעם אחת אני מצליבה את קו אמצע הגוף ואני מסובבת בלי לנתק את האגן, הכל יציב. פעם שנייה אני נותנת לזה להסתובב. ולהפריד הפרדה ברורה מאוד בין השניים. אין, צ'ק, אין וצ'ק, ואין שהוא קטן ובוחש, כן? ממש קוטש,
כמו מכתש ואלה כזה, הוא לוחץ לתוך המפרק, זה הקטן, והגדול משחרר את הכל, עוד 4 סטים כאלה, 4. שק, זהו לא הכנה לגדול, זה בפני עצמו וזה בפני עצמו. שק, הוא מסתובב, כן? זה לא שאני עושה הכנה ו... לא, זה מסתובב, פשוט זה מסתובב. פעמיים נוספות, טק, פפם, טטה, טטה. יופי, שנייה אחת לשחרר, כל זה לצד שני. זה יוצא לקו האמצע, מצליב בחזור, לא מזיזה פה כלום. פעם שנייה זה נותן לזה לצאת גדול. שק, והכל זז. פעם אחת אני לא נותנת לזה לזוז, עכשיו אם זה יצא לכם יותר גדול, כשזה יציב, מה טוב. כן? פעם אחת אני מקפידה ופעם אחת לא מקפידה. פעם אחת זה, פעם אחת משוחרר. 4 סט, אם אתם ממשיכים, אני לוחצת על פליי, אני לא יודעת למה הוא פתאום נפסק. זה לא תקין. לא, לא. נו, למה זה נפסק? אתם ממשיכים עם הסטים. או, לעבוד. להתנהג יפה. ואני מקווה שסיימתם ונשארתם כאן. לטפס. רגל תחתונה דוחפת קדימה, עכשיו ארוכה. מי שיכול מטפס אל הבעונות. סטרץ', להישאר כאן, להחזיק 8, רגל תחתונה דוחפת קדימה, 7, 6, 5, לב, 2, 1, לתת לרגל ליפול, אני מחזיקה או בכף רגל או בקרסול. את הרגל הזאת מאוד מאוד להאריך כמה שאתם יכולים. רגל לקו האוזן להחזיק 8, 7, או שאני מחזיקה כאן 6, או אפילו מהעקב שיכול 4, 3, 2, כיפוף, צד שני, פלקס פוינט, פלקס חזק, פוינט חזק מהאצבעות, 7, 6, 5, לא משנה באיזה אופן מה קודם עם אצבעות או קרסול, אנחנו היום לא מתעכבים על זה. 4, תנסו כל מיני אופציות, כן? או את זה. 2, 1 circle, 1, big circle, 2, 3, ידיים ארוכות, 4, 5, 6, 7, כיוון שני, 1, and 2. And three. בשלב הזה צריך להרגיש שאנחנו מתחנו, הזזנו כל מה שלא זז, שקצת המרצנו. וכשהגוף קצת התעורר, seven, ואנחנו ממשיכים על הסירקלס, יש לכם שתי אופציות, זה יכול להישאר, וזה יכול להתיישר. כל אחד איך שנוח לו. אנחנו נותנים פה כיפוף מאוד קטן, צ'יק קל, שכזה שיהיה לכם נוח, אפשר גם כזה. לא לקרוס לגמרי ולא להתעקש על אישור. משוחרר. יש כף רגל לא משתתפת. אחד, כזה שלא יזיז כלום באגן, הוא גם יכול להיות גדול, הוא פשוט לא יזיז כלום. והשני, השתחרר. ותנופה, שק. יש, וזה יכול להיות גם כאן. קטן, גדול. קטן, גדול. הבדל בין זה שלא מחזיקים את הליבה, וכן מחזיקים. מחזיקים. ולא מחזיקים, עוד שני סטים כאלה, לא מחזיקים, מחזיקים, זה מצליב את קו האמצע של הגוף, שימו לב, כן? והוא! טטנננינה, לללילללללה, לא חייבים, והחוצה, יש? אז אני שומרת את זה, לא נותנת לשום דבר פה לזוז, זה יכול להיות גדול, כמה שאפשר. יפה, ופה אותו דבר. עוד 4 סטים, 4. 3. פעם אחרונה זהו. לוקחים את הרגל אלינו, אותה רגל, פלקס,
רגל, אם אפשר לטפס לבעונות, אפשר יד אחד קרסול, יד שנייה בעונות, אפשר לטפס על מגבת כמו שעשינו אתמול, כל השיעורים שעשינו קודם, זה אופציה, זה נותן לכם הרבה אופציות, מי שקשה לו מאוד עם טווח תנועה, מי שיש איזושהי בעיה בגב, או מי שצריך תמיכה, יש מישהי בהיריון שצריכה לעשות משהו בישיבה, לפקן ולא בשכיבה למשל. אז תרגישו חופשי לחזור לדברים שעשינו מהשיעורים הקודמים, לתת לזה לעבור החוצה. אפשר להחזיק מהעקב, אפשר להחזיק מפה, אפשר להחזיק מהבעונות. מי שמאוד קשה אפשר להחזיק מכאן, אפשר להחזיק עם המגבת, עם חגורה. מי שיש חגורת יוגה, הכי טוב, תחזיקו. את הצד הזה להאריך קדימה, להחזיק 8, 7, אנחנו כבר מסתובבים מהמנח הזה, 6, 5, 4, 3, 2, כיפוף, הסתובבנו אל הצד. לה לה לי, לה לי, לה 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 לה. ואנחנו מניחים ראש, או שאנחנו תומכים עם היד. תרגישו חופשי להוריד ראש ולשים פה קרית, אני אשים יד כדי שהרמקול שלי לא יזוז. בסדר? ואתם איך שאתם רוצים. אני לוקחת את הרגליים קצת קדימה, מדמיינים כמו אתמול שיש לנו מגבת דמיונית, ואני מנסה להצמיד את עצמות הקרסול, את הפטישונים, לא לעשות את הסיכול פנימה. יד תומכת קדימה, להדק בטן פנימה חזק, זה עולה, נשיפה. תשימו לב שאין תגובה בפלג גוף עליון, כן? שאין את זה, זה לא. אתם רואים? מה אני עושה? אני מכבידה את כל פלג גוף עליון, בהוצאת האוויר לתוך הרצפה, זה נשאב פנימה וזה עולה. זה כמו מנוף. זה עולה כי זה יורד. פה מרגישים את זה אפילו יותר טוב. ללחוץ רצפה. חלק הזה של השכמה, לוחץ רצפה. למרוח. 8, 7, ואני מורידה מילימטר מהרצפה, לא עד הסוף. כל הזמן אתם בקונטרול על הגוף. אתם יודעים שהשיטה של הפילאטיס, שג'וזף פילאטיס עשה את זה, זה נקרא control the G. בעיקרון זה הסיסטם, ככה, על רגל אחת, על קצה המזלג. עוד 4. אם אתם רוצים שקצת נספר את הסיפור של הפילאטיס, אני מניחה שהרבה מכם מכירים, אבל אם אתם רוצים לשמוע בכל זאת איזה שעת סיפור, תגידו לנו. ואנחנו נשאיר את זה כאן. אנחנו נפתח רגל תחתונה קדימה ועליונה אחורה בפיסוק, והאגן שלי יישאר מאוזן על הצד, אני לא אתן לזה למשוך אותי לאחור. אפשר אפילו להחזיק פה עם היד, מי שמרגיש צורך, וזה עולה למעלה. בואו נעשה את זה בפליקס. מי שבוחר לעלות יד למעלה, הרבה מכם בוחרים לעשות את זה, כי זה כאילו מוסיף לנו לקושי. כי אז יש לכם פחות בסיס תמיכה, אני לא עוזרת לעצמי עם היד. כשאני עוזרת לעצמי עם היד, אין לי ברירה אלא להישען לתוכה. אז אני לא נופלת על הגב, ואז אני אוספת את הבטן. תמשיכו עם זה. כשאתם לוקחים את היד, יש לכם פחות בסיס, אתם חייבים להחזיק, אבל הרבה מכם עושים את זה. ואז מה עשינו עם זה? כדי שזה לא יקרה, שימרו את זה מקו האוזן. זה לא עובר את קו האוזן לאחור. אתם מאחוריכם, יש קיר, עוד 8 כאן, 7, 6, מי שבוחר, 6 אפשר כאן, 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 יש לכם הרבה אופציות, 4, 3, 2, שלבו את הרגליים, יופי. אנחנו לוקחים פלקס רגל נוסעת קדימה, פוינט רגל הולכת לאחור ישרה לכווץ את הכפל של הטוסיק. את הזאת אפשר לכפוף מי שרוצה. פלקס ופוינט. גוף מאוד יציב. היום דגש על יציבות של הגוף. אין נדנדה של הצלעות. פשוט אין. זה יציב. פוינט. פלקס, מי שרוצה ליישר את זה. זה יותר קשה קצת. פוינט. מי שמרגיש שבכל זאת זז, נסו קודם כל את הכיפוף. 8, אחור. 7, אחור. 6, רגל מאוד מאוד מתוחה וארוכה, כדי שלא יהיה זריקת ברך, הראש חושב על תחושת האורך כל הזמן, אורך ומתח, כל הזמן יש עוד התארכות ועוד התארכות, בכל רגע ורגע. 2, יופי, חברים, קחו את הרגל לאחור, כופפו, נעלה על המרפק, לשים את הרגל הכי רחוק שיש, תחשבו הקרב כזה, להרחיק את הברך. יד תבוא מלמטה, למשוך ראש הסתובב, ימינה שלכם. אם אתם לא אותו כיוון, אם הרגליים שלכם שמאלה, אז הראש ימינה, לראות בזווית של העין. את הרגל האחורית לפתוח.
נהדר. אנחנו עוברים אל הצד השני. לפני שעוברים לצד השני, חבר'ס, נשארים אל המרפק, רגל עליונה, מצליבה קדימה. יד מלמטה, דמיינו שאתם בת הים או בן ים, תלוי מי צופה. ואז להושיט יד, תחשבו שיש לכם כזה סנפיר יפהפה, עם סברובסקי, עם סברובסקי. ולמעלה, הופ, עלינו. פחות לחשוב על הפלנק, יותר לחשוב על האורך של היד, להחזיק כאן 8, 7, להעריך את כל הצד העליון, 6, צד שמאל שלכם כנראה 4, 3, הולד, 2, 1, ירדנו. זהו. וצד שני. Came here for love. אוקיי, אני לא אשיר לכם. יד ראש, מזכירה לכם מי שרוצה, אתם כאן, רגליים קצת לפני הגוף. מי שמאוד קשה לו וזה נפרד, לחצו משהו בין השוקיים והקרסוליים. אפשר כדור, אפשר מגבת, שאפשר פשוט לקחת איזה סוודר, בגד, סמרטוט, משהו שקרית, משהו כדורי, כן? כדי שזה לא יקרה. זה לא טלפון, זה שיר. זה נקרא לוטוס איטר. רגליים עולות. אני מציעה, כן, למצוא איזשהו קושי נוסף, אתגר נוסף, בלישן אל היד. אני לא סתם שמה אותה כדי שיהיה לי מה לעשות. אני קצת נשענת, ואז זה מאלץ אותי לאסוף פה את הבטן. כן? ו-up. 8. אופציה. מזכירה לכם לא את זה. 6. כל מיני אופציות לידיים. 5. או את זה. 4. 3. איזה מוזיקה יפה. 2. בואו נעשה עוד שמינייה, זה מצווה. 8, 7, 6, חבר'ס, 5, 4, 3, 2, מזכירה לא לתת לזה לעלות, ללחץ, לפתוח, זה עולה. זה עולה בלי שאני נופלת, אני לא מוצאת את המקום הזה, שום רמאות קצת. אני נשארת על הצד, מי שיש לו איזושהי בעיה עם העצם, כן לשחק כמה מילימטרים. בסדר, אבל לא ליפול על הגב, פלקס, 1, 2, 3, זה עולה, 4, 5, 6, נה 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 נה, עוד שמינייה, 8, 7, מה שלומכם? 6, 5, 4, 3, 2, 1, יש, כופפנו. את זאת אפשר לכפוף ואפשר לשמור ישרה. אנחנו נתרומם למעלה או אפשר להישאר למטה, איך שאתם רוצים. פלקס, פוינט לאחור. פלקס, עוד פעם, זה מסוכן, כי תסתכלו מה אתם עושים. תייצבו את כל, זה עדיף. כן? Less is more, לפעמים. בכלל, בחיים, אבל בשיעור. בסדר חברים? פלקס קיק, כל הזמן אורך ומתח, שימו לב, בסלו מושן, פלקס קיק, פוינט, ואני מותחת את זה, זה לא בגלל שאני מסוגלת ליישר או לא מסוגלת, אני חושבת על אורך, גם מי שפה, גם מי שלא יכול ליישר, אבל הוא יחשוב על אורך, והרגל לא נזרקת רפויה, במיוחד לאחור, לא לזרוק אותה. ופלקס, פוינט, אפשר את זאת לכפוף, 8, 4, 7, אחור, גוף לא זז הפעם, אין תגובה, אין קונטרה, בסדר? 3, 2, 1, אחרון, אני מכופפת, עולה למעלה, משאירה את זה הכי לאחור, זה בת הים הכי רחבה, אנחנו בעניין של ים היום. אוקיי, טוב, לכו לים אחרי שיעור, חברים, מי צריך לעבוד? אנחנו, טוב, אוקיי. לכו לים, יש מזג אוויר מהמם, לא לשבת בבית, מי שיכול, מי שלא יכול להגניב שעה מהעבודה, לראות את הים, לראות את הטבע. רגל אחורית, יד באה מלמטה, זה חובה, זה החיים. לא לתת להם לעבור, לא לפספס אותם מבט לאחור, לראות כף רגל אחורית בזווית של העין. לפתוח לתקרה. יש, בת הים. יד מושטת מלמטה, כף יד פתוחה. יש? יופי, לצלם את עצמכם תמונת פרופיל חדשה. ולמעלה. אורך, אני מפנה את הראש קצת למטה. אוזן שמאלה ולהחזיק 8.
7, חושבת על להאריך את זה, 6, 5, זה יתארך כשזה יעלה מספיק, 4, 3, 2 עד הסוף, 1 ולרדת. וידיים עולות למעלה. פלקס בכף רגל, פיסוק רוחב אגן. קודם כל למצוא את עצמות הישיבה, מי שצריך להוציא את הטוסיק החוצה, כל מה שמפריע לעצם, לא לשבת על הזנב. שימו לב, נמרה, לא לשבת על זה. את זה להוציא אחורנית והחוצה. יש, אפשר פיסוק, אפשר להצמיד, איך שאתם רוצים, ידיים מאוד ארוכות, רווחים בצלעות. בשלב הזה הצלעות מאוד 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 עם רווחים גדולים ביניהם. ולהניח, מי שמאוד קשה לו תופס עם המגבת כמובן, גב מאוד ארוך, אני לא נותנת לזה להיות, אני לא יושבת פה בלי התנגדות, אחרת זה לא תורם לנו שום דבר. פלקס. אז או לשים מגבת או אפילו קצת לכפוף מי שצריך, מי שקשה לו ליישר, אתם כאן, אתם כופפים את הברכיים, אפילו לתפוס כאן ולחשוב על האורך של הגב. מי שיכול לתת לראש להשתחרר, להחזיק כאן, 8. 7, כל ארוך, 6, 5, 4, 3, 2, מי שרוצה, כן? ולשוב, חוליה חוליה, עלינו למעלה להפוך ברכיים. רגל דורכת, עלינו רגע למעלה. כדי לא להסתכמש יש סחורת, זו הזדמנות טובה להתייצב כאן, להחזיק קיר, כיסא, שולחן אם צריך, ספה, לנעוץ, אצבעות, עלייה, לחפנו, יופי. שאיפה לקחת אוויר, לשלב כפות ידיים. חברים, שיהיה לנו בוקר מהמם, שהכל יהיה טוב. שימו לב. Change the world in a moment, but what do I know? Mm-hmm.